הנה משחק נהדר ללימוד חשבון לגיל הרך. לימוד במרכאות, כי פה אנחנו משחקים, אבל תוך כדי משחק אפשר ללמוד את הנושא של המספרים והכמויות. עכשיו, ילדים קטנים שאומרים להם ועוד, הם לא אומרים שזה מספר ועוד מספר, מספר אחר. מבחינתם ועוד זה לערום משהו על משהו. אני רוצה עוד עוגה, אני רוצה עוד לחם, עוד עגבנייה. זה נקרא ועוד בשבילהם. גם מינוס, לא מבינים בהתחלה בגיל כזה את המושגים האלה. אז הנה משחק שדרכו אני יכול גם להנגיש להם לחשבון ולמנוע את הפחד הזה ממספרים שיהיה להם בעתיד. המספרים הם מספרים עשויים מעץ מלא, אבים, מאוד נוחים למגע, נוכחים כאלה. בהתחלה אני מלמד להם את הנושא של זיהוי הספרה, זה הזיהוי המורפולוגי, זה מספר 10. זה מספר 10, 9, 8, עד למספר 1, שזה המספר 1. גם רואים את הספרה שלו כאן עם נקודה אחת קטנה, גם אפשר ככה למנות למי שרוצה להבין איך המספרים האלה. אם תשימו לי המספרים סודרים לפי סדר עולה, והמשחק מתחיל בזה שאני יכול להגיד לה, זה המספרים, אני אשאל לו, איפה נמצא המספר 6? עכשיו, הוא לא יכול לשים המספר 6 פה, משום שאם נשים לו 6 פה, אז המספר הזה יהיה גבוה ממנו. בגלל שהמספרים עולים, אז 6 תמיד יהיה גבוה מהמספר שנמצא לפניו. וכך, בקלות אפשר להבין איך נראה ציר המספרים, ולזכור 1, 2, 3, 4, 5, 6, עד שמגיעים למספר 10. במקרה הזה 5 מופיע פעמיים כאן, ונדבר איתם אחר כך למה 5 מופיע פעמיים. המשחק מתחיל בזה שאנחנו מספרים סיפור, וסיפור נקלט תמיד יותר טוב מכל דרך לימוד אחרת. והסיפור יכול להיות איך שאתם רוצים, אתם אומרים להם מספרים חיים בתוך ארמון, מספרים חיים בתוך יער, יער מבחינתי זה יותר נוח, אפשר לטייל בו, וכל אחד חי בבית שלו, במאורה שלו, על העת שלו, לא משנה מה אפשר להמציא מה שאתם רוצים. וכך הסיפור מתחיל, שום אחד, 7, אפשר לבחור משהו אחר, הלך לטייל ביער, הלך טייל טייל, ופגש את 10. 7 נעמד והסתכל, אמר, 10? מה אמר 10? אתה נראה ממש גבוה. 10 צחק ואמר, בוודאי שאני גבוה 7, כי אני 10. אמר 7, תגיד לי 10, שאל 7, אם אני אוכל המון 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 המון, אני אגיע לגובה שלך? 10 צחק ואמר, לא, לא, אם תאכל המון המון, אתה תתרחב, אבל לא תהיה בגובה שלי. אמר 7, אז איך אני יכול להיות בגובה שלך, לשמוע ציוט ציפורים, מסתכל מלמעלה על כל העולם, אפילו גם לנשום אוויר טוב יותר? 10 אמר, אולי תבקש לעמוד על אחד מבני המשפחה שלנו, ואולי תוכל להגיע לגובה שלי. איזה רעיון נהדר, אמר 7. ממי אני אבקש? מי שאתה רוצה. הלך 7 ושאל את 6. האם אתה מוכן שאני אעמוד עליך? 6 אמר, בשמחה, אבל למה? כי אני רוצה להיות בגובה של 10, אמר לו 7. 6 נעמד, 7 נעמד עליו, ועשר אמר, היי 7, אתה עובר אותי עכשיו. אוי, אמר 7, אתה צודק, 10, אני הרבה יותר גבוה, ואני בסך הכל רציתי להיות בגובה שלך. ירד 7 מ-6, והלך וביקש מ-5. אתה עדיין גבוה ממני, אמר לו 10. חשב 7, אם עמדתי על 6, והייתי גבוה מ-10, ועמדתי על 5 ועדיין גבוה מ-10, אני יודע מה, אני מבקש מ-4, הוא ביקש מ-4 שכמובן הסכים, והוא נעמד עליו. 10 הסתכל ואמר, 7, מה אמר 7? תסתכל, אתה עדיין גבוה ממני, אמנם בקצת, אבל אתה עדיין גבוה ממני. נכון, אמר 7, אתה צודק. ירד מ-4 וחשב וחשב וביקש מ-2. 2 הסכים. 10 הסתכל עליו ואמר, היי 7, נראה לי שאתה קצת נמוך ממני בקצת. נכון, אמר 7, אני עדיין נמוך ממך. הסתכל 7 על כל המספרים, ביקשתי מ-6, מ-5, מ-4, מ-2. הסתכל על 3 שנחבא בפינה שם ושאל את 3. כן, אמר 3, והיה קצת ביישן 3. אם אתה מוכן שאני אמוד עליך? בבקשה, אבל למה? אני רוצה להיות בגובה של 10. 3 התקדם, ו7 נעמד עליו. עכשיו אתה ממש בגובה שלי, אמר 10. ו7 כל כך שמח שהוא בגובה של 10, שהוא אמר לו 3, אתה יודע מה 3? בוא נקרא לעצמנו 10. למה אמר 3? כן, אנחנו בגובה של 10. והם הלכו לכל המספרים ואמרו להם, אנחנו 10, אנחנו 10, אנחנו 10. המספרים הסתגלו עליהם, סליחה, סליחה, למה אתם 10? מה זאת אומרת, למה אמרו 7 ו-3? כי אנחנו בגובה של 10. מה פערו המספרים את פיהם ושתם המון המון פיות לפעור? מה, מי שבגובה של 10 הוא 10? אמר 7 ו-3, כן, אנחנו בגובה של 10. ויום אחד 3 שאל את 7, תגיד לי 7, אם אני אעמוד עליך גם לי בגובה של 10? חשב 7 ואמר, אני לא יודע, בוא נבדוק את זה. ו7 ירד מגבו של 3. ו3 נעמד עליו, היי, הם עדיין נסו בגובה של 10. איך זה יכול להיות, אמר 7, שכשאנחנו
הפוכים, אנחנו גם בגובה של אסתר. אני לא יודע מה, שבע, זה נראה לי תופעה מוזרה. עד שיום אחד שלוש אמר לשבע, שבע, אתה יודע מה? אני רוצה לחזור חזרה להיות שלוש, כבר אין לי כוח לעמוד להיות בגבעים האלה. יש לי סחרחורת, שלוש תמיד אהב להיות למטה. והוא ירד משבע וחזר להיות שלוש, ושבע חזר להיות שבע, אבל שמונה כל כך נתקנה בהם, שהוא ביקש משלוש לעמוד עליו להיות בגובה של עשר, ושלוש הסכים לעמוד עליו, אבל איך זה יכול להיות שהוא נעשה גבוה מי? עשר. ואז שואלים את הילד או הילדה, תגידו לי, מי יעמוד על שמונה כדי להיות בגובה של עשר? והילד מתחיל לשחק. עכשיו, בצורה כזאת, הילד, הוא לא לומד ועוד הוא פחות. הוא לומד לצלם, זה צילום. הצילום הזה של התבניות האלה נעשות בספירה הימנית. זאת אומרת, שזו צילום תבניתי, כמו שהילד בגיל 3-4, לא יודע לקרוא. אבל אם הוא רואה את השם שלו, הוא יודע מצוין את השם שלו. הוא לא קורא, הוא לא יודע שזה ג' ד' ר' כל השם שהאותיות, את השם של המרכיביות. אבל הוא יודע לזהות את זה. זה מה שנקרא זהות תבניתי. באופן הזה שמצלמים בתוך המוח של התמונה הזאת תהיה לו, שהמספירה השמאלית יתפתח לו בגיל יותר מבוגר, וישאלו אותו כמה שלוש ועוד שבע, הוא לא יצטרך לספור בעל אצבעות שלו. הוא יזרוק נוירונים מצד ימין, ישלוף את התמונה של שלוש שבע זה עשר, והוא יזכור את זה. אבל שימו לב שיש כאן עוד משהו, אנחנו גם עושים את ההיפוך, אם שלוש ושבע זה עשר, אז אם הוא יורד זה כבר חיסור, כי אני כבר לא עשר, אני לא אומר חיסור, אבל זה חיסור, וגם את השימור כמות שאני הופך אותם, הם נשארים גם בעצם עשר. זה משחק נהדר למד ילדים, ואפשר להשיג אותו אצלנו, ואפשר לפתח אותו בשלב יותר מאוחר, ונחזור חזרה. למה 2-5? משום שכל המספרים, שימו לב, שמחברים אותם, 9 ו-1 יוצר 10, 6 ו-4 זה גם מגיע ל-10, 8 ו-2 גם מ-10, וכדי שה-5 לא יישאר לבד, נוסיף לו עוד 5, והוא גם יהיה 10. זה המשחק. באינטרנט אפשר לקרוא אותו כחשבון בקלי קלות, ואפשר למצוא אותו באתר שלנו, זה בא בקופסה כזאת, יש גם ערכה גדולה יותר, אבל זה כבר אפשר לראות באינטרנט, וזה משחק שמתאים לדעתי לגיל 3 פלוס, כיתה א', לתחילת כיתה א', ואפשר ללמוד חשבון בקלות בלי תסכולים. זה עוזר מאוד, מניסיון שלנו שעשינו כבר ב3 חודשים האחרונים פיילוט כזה, ילדים לומדים חשבון. תודה.